גול. אז מה? אז כן, אחרי שנים רבות שבהם מרגול עמלה וטרחה לגדל את בנה, אסף, או כמו שהיא קוראת לו, אספי, גם כנראה שההשקעה לא רק שהשתלמה, אלא השתלמה בגדול. ערב טוב, מרגול. ברוכה הבאה, וערב טוב, סגיב כהן. טוב, בטח ובטח לא תכננת שאסף יהיה זה שיפיק לך פתאום את האלבום החדש שלך, אבל זה מה שקורה. זה מה שקורה, וממש לא תכננתי, וזה מפתיע אותי גם, ואני נהנית מכל רגע, כי המלפפונים קמו להרביץ לגנן. זה אומר? זאת אומרת, אתה מגדל, המלפפונים של הגינה קמים עליך, אני אגיד לך, אתה תשאיר ככה, ויעיד, הנה, ג'קי בלהקה, גם הקלטנו אצלו קצת, הוא ראה איך, את העבודה, הוא ראה איך הדור הצעיר יותר בא אלינו, המבוגרים יותר, ונסה אפילו כאילו לערער יסודות. אם אני רגילה לשיר ככה, הוא אומר לי, לא, אתה שירי ככה. תהיה קצת יותר פופית, פחות מושקעת בשירה סופנית וגדולה. לא, דווקא תשירי לייט, תשירי איזי. זה קצת חדש לי. אף על פי שאני חושבת שהוא גם יצטרך לבוא מולי קצת כברת דרך ואני אליו. זאת התחלה. וזה הילד שלי, וזה לא קטע, זה לא קטע קל, זה נשמע נחמד וזוהר, אבל זה לא קטע קל. אם הבאות אני בטוח מבין, וגם את מבינה, אם הייתי אומר את זה בלשונך, זה שיר בלי חרטה. אתה אמרת. לא, זה בלי חרטה. זה שימו אותי בזילות השפה. כי אין לי כוח למשחקים. אין לי כוח למשחקים. זה פשוט... נכון. אל תחרטט עליי. אל תחרטט עליי. זה בעצם באנדרסטייטמנט. וגם את זה כתב אסף לוי צנני, עוד אחד מהלהיטים הגדולים בתוך האלבום הקרב ובא של מרגול. אין לי כוח למשחקים, בבקשה.
הייתה לי אהבה כזאת, מתרגשת שבא לבכות, כי בשבילי אתה הכל, תשמע אותי צועק. תודה רבה למרגול, שאין לה כוח למשחקים. תודה רבה לרקדניות של מיקס ג'וני בגיל. היום תשמעו את אחד הביצועים החדשים לאודיאלי. זה נשמע מדהים, קודם כל, החיבור הזה של הגוספל מאחורייך, וזה נותן לך גם אנרגיות אחרות. תראה, השיר הזה הוא בלוזי מטבעו, אז הוא יכול לשנות פנים בכל תוכנית. זאת אומרת, זה שיר, זה אחד השירים שהוא לפי דעתי נכס לזמר, כי לא נמאס לשיר אותו, אני אוכל לשיר אותו באיזה אופן שאני רוצה. כל יום אני מרגישה חדש, אבל לא רק זה, גם התוכן, כאילו, יש כאן תפילה, יום אחד אולי אפרוס כנפיים. זה רחל שפירה הזאת שגם כתבה את ריח מנטה. אלה לא דברים, אלה דברים של wishful thinking, אתה יודע, זאת אומרת, שמה שהלב תאב לה, שיהיה. אז מן הסתם אפשר תמיד לעשות עם זה גוספל וחיבורים של בלוז, או רוק'נ'רול פשוט, או rhythm and blues. מה שאתה רק לא רוצה, וזה באמת, לשיר עם הקלט הגוספל אותו דיאלי, זה מרטיט לב. אז אני רוצה להזמין לבמה את סגיב, שיעלה לה שורה השנייה במקלט הגוספל, את מרגלית כמובן, ואירס ואופר פורטוגלי, או דיאלי, בביצוע המיוחד של מרגול במקלט הגוספל, בבקשה. אלוהים שבשמיים, תעשה לי שזה יהיה. פורטוגלי. שזה יהיה כל כך נחמד. שליבי מבשר לי עוד יהיה לי מודה יהיה לי קצת ממה שחסר לי למה לא תגיד לי למה לא מה יש בשבילי וגם בשבילו לא שומע Yeah.
שרציתי. למה לא, בייבי, למה לא? בשבילי וטיפ טיפה בשבילו כל הזמן. מרגול במקהלת הגוספל.